זו הפעם הראשונה שכוכבי הפסטיגל מחזור 2014 עולים על התלבושות, מתאפרים ויוצאים לבמה. 3 חודשים לפני שטירוף חנוכה מתחיל, וכבר דנה פרידר סוחבת פציעה. כבר נפצעת? עוד לא התחלת. כן, איזה בושות, תמיד כל הניסים והנפלאות קורה לי. אני קצת בלחץ לפני אם תצליחי או לא. האמת היא שאני על כדור שמשככי כאבים של סוסים שנותנים לשחקני כדורסל במכבי שהם צריכים לעלות למשחק, אז אני לא מרגישה כלום, אני ממש משכך כאבים שהעלים לי הכל. על הבמה היא רוקדת וקופצת לצד בן הזוג אלי פיניש. המפיקים יודעים שזה יעשה את העבודה. בדיוק לפני 2 הם הכירו מאחורי הקלעים של הפסטיגל. הם ממש לא מתרגשים לערבב ביזנס ופלז'ר. איך זה לעבוד עם בן זוג בעצם? האמת היא כיף. כן. מה כיף בזה? נגיד, צריכה להגיד לו, ממי, תביא קולה. הוא לא באמת פה, כן? כזה. אני מבינה שזה מעניין. הוא מפרגן, אבל כאילו בזמן החזרות וזה אתם אומרים אחד לשני איך היה ומה היה. לא, אין לי זמן. זה, פרגון מהו. בבקשה. רגע, ביי. אני לא רוצה רעיון זוגי, כמה פעמים אמרתי לך שאני לא מוכנה לעשות רעיון זוגי? די, אכלת ראש מספיק, די כבר, כמה שיש אמור עוד פרקדנית, ואת רוקדת את נהדר, ואת מפעל, אני מאמין. לא שאלה אותי שאלה אחת על הריקוד. רק עליך. אתה מבין? והיא לא מבינה שאני בכלל חברה של מריאנו. סתם בלגן. אני משקיע בה כי היא מפעל. זאת יהיה הכסף הגדול. תגיד, אבל... אני צריכה להחתים אותו על הסכם לפני ש... היא שווה כמו עומר אדם, מה אני שווה? הסכם המון, מה זאת אומרת? מה אני עושה פסטי? היא פה, אז לכי, זה השני. אני חייבת להבין אם זה טוב לזוגיות שעובדים ביחד. אז זה בדיוק השאלה שפה את כאילו עוצרת, אני לא רוצה לעשות איתך רעיון זוגי, תלך לפה, שקט, ביי. הסיפור מאחורי הפסטיגל השנה, מלחמת עולמות קטנה בין כוכבי הילדים הכי גדולים. מצד אחד של הבמה, הנבחרת של גליס, מצד שני, כוכבי החממה. כוכב ילדים יותר גדול מבין שניכם. אבל חד משמעית הוא בעל. אין אפילו, אני ילדים, אני מנסה לנשום את התאווה כוכבים שלו. ותיקח אותי אל המסע. ועל תקן זמן האיכות להורים שישרדו את התור בקופות, את דוכני המרצ'נדייז, את השעתיים פלוס מול כל הנוצצים והמקבצים, הביאו השנה את ירדנה ארזי בהופעת אורח. ישראל מחבקת השנה במיוחד את החיילים שלה. כל הצוות יעלה על מדים למופע מחווה ללהקות הצבאיות. במרכז ירדנה, שנראית כאילו הזמן קפא עליה מאז שהייתה כוכבת להקת הנחל בסוף שנות ה-60. הסתכלתי על הפרזנטציה שלכם וראיתי שכאילו יש איזו יראת כבוד מטורפת כזאת לירדנה, כל מי שהיא עוברת לידו, איך זה? שאני מודה שזה מפריע לי. באמת? כי אני רוצה להיות אחת מהחבר'ה. אבל את אחת מהחבר'ה, פשוט יש משהו אצלנו שאנחנו כל כך... הערצה, אין מה לעשות. זה דברים שאנחנו גדלנו עליהם, כאילו ההורים שלי, זה מה שהם היו שומעים. אז אני לא יכולה להתייחס לזה כ... לא יודעת, זה עולה להרזי, תראה, אנחנו רק התחלנו, בסוף לא תראי אותי ממטר ויהיה נהדר.